שבוע טוב, ברוכים הבאים לנתניה. אנחנו עם משחק הפתיחה של מכבי נתניה והפועל חדרה בגביע הטוטו. שלום רב לכם, בית מספר אחד. למה בידי? שן מוריד את זה. הכדור הזה לחוט. עידו לוי רואה את בורר עומד בעמדה הרבה יותר נוחה, מוריד לו עם הראש, כמו ששחקן מוריד עם הרגל. את מכבי נתניה עם 48 אחוזי הצלחה. אתם יודעים מה? לא רע. לא רע גם יכול עכשיו. חדרה עם ז'אן שמגיע למצב טוב ובועט. צרפתי עושה את העבודה כמו שצריך. מה צרפתי? זה ישראלי, לא צרפתי. יופי של עבודה. ההגנה של מכבי נתניה לא מוכנה להתקפה הזאת. גוטליב שולח ומבזבז את ההזדמנות. שוב עמידה טובה של גלאבוב, שכבר פעם שנייה עוצר התקפות מתפרצות של חדרה. בואו נראה מה קרה לו כאן. לא היה מגע עם שחקן אחר. בזמן המסירה הם מתח שם. ולכן זה לא מכה. כן, כן. ג'ואל אבו חנה יוצא. סיאן בחמש השנים האחרונות בכדורגל הישראלי, וגם דיאלה בבידי. וואו! איזה יופי של אוהד דויטה שעודף את הכדור הזה. כניסה טובה של איתן אזולאי. נכנס מהספסל, עלה מהספסל, סוף סוף אנחנו רואים ניסיון, איום למסגרת. ואתה רואה את הביתה הזו, ואני מזכיר לך שמי שמשחק פה גם זה מקסים פרקוצ'נקו, שאנחנו לא מרגישים אותו, ובדיוק הדברים האלה, זה היתרון המוסף שהוא אמור לתת. כדור קרן של מכבי נתניה, בתוך הדקה ה-51, משקוף ושער, ומכבי נתניה שלא כבשה אפילו שער אחד בגביע הטוטו בעונה שעברה, ובכל זאת זכתה, סוף סוף כובשת. 1-0 לנתניה. פילנקי. פילנקי, הטנק, קראת לו הטנק. אז אולי. יופי של בעיטה, לא מספיק מדויקת. אולי עכשיו אזולאי, אולי עכשיו אזולאי, קורה בפנימה! איגור זלטנוביץ' על המגרש! איזה יופי, ריבאונדר מצוין, שקובע 2-0 למכבי נתניה. אנחנו צלמן עומד במקום, הכדור חוזר אליו, והפעם הוא יודע, הוא יודע לכבוש את השער הזה. אבל שוב, זה איתן אזולאי, איזה קור רוח, מקבל את הכדור ברחבה, לא מפציץ בפעם אחת, מסדר לעצמו את המצב טוב יותר, מגלגל בעדינות, לא באלימות, הנה כאן, בשמאל, סלמן ראשון, אין כמובן נבדל, גלאזר עם היד למעלה, אבל גלאזר הוא האיש שעומד שם. אבל עוד, הכל אפילו, מתחיל מכדור החוץ הזה, כן, של ג'אבר. אפילו מאחורי השוער שלו. יופי של מהלך של אזולאי, סלמן רק נותר לו לגעת ולגלגל, לוונדובסקי מבית צפפה, הנה הוא הגיע. ואם אתה מרגיש שיש שני בוריס אינו על הדשא, כל מקום הוא נמצא. פילו, אזולאי, אזולאי! כמה שזה היה קרוב ל-3-0! איזה התקדמות הוא עשה איתן אזולאי, איזה הצטרפות נהדרת בקו שני. ראינו את האפשרות, את האפשרויות שהוא נותן למכבי נתניה, עם הבעיטות מחוץ לרחבה, את הכניסה מקו שני, את הבישול בשער של סלמן. שוב לויטה מחלץ, וזה פנים. ויש ריבאונדרים מצוינים במכבי נתניה, למרות שהשער הזה לא מאושר על ידי ליבוביץ'. יש עבירה לויטה, כן. 100%. ואם לא עבירה, אז בוודאי נבדל של גלאבוב. אז ליבוביץ', אוטוטו בן 37, טעה במקרה הזה. כן, אבל כאן זה לגמרי סימון של ה... סימון של הכוון, אתה יודע, זה לא משהו שהשופט רואה. הגול הזה של אלעד מימון לא מוצא את המסגרת השער. צרפתי נכנע,
2-1. אני מחזיק את עצמי עוד ועוד ועוד, לא לומר מילה על השוער הצעיר בהופעת הבחורה שלו במכבי נתניה, אבל זה כדור קשה, תמיר גלזר נוגח במדויק, ואולי מחזיר את חדרה למשחק הזה 5.5 דקות לפני התוספת. ג'אבר מחלץ, מוצא את אוס בילו, שמחפש שחקן פנוי, הוא יודע שזלטנוביץ' יכול לקבל, הנה, יש לנו את המנצחת של המשחק הזה, קוראים לה מכבי נתניה. היה קשה, אבל מוצלח. ג'אבר, כובש את השלישי. מהקורה זה מגלגל פנימה, מכבי נתניה פותחת את העונה הזאת ברגל ימין. כן, ודיברנו קודם על מתנות, אז עכשיו נתניה מקבלת את המתנה מחדרה, איבוד כדור באגף השמאלי, והשחקן שחסר שם, מיד נתניה הולכת על האגף הזה, הפנוי לחלוטין, וג'אבר מגלגל את זה באומנות, בעדינות, זה לא זר ליבות חזק, צריך להכניע את השוער, הוא עושה את זה בצורה נהדרת. לייבוביץ' סוגר את המשחק, מכבי נתניה פותחת את העונה עם ניצחון, עולה לראש הבית, בזכות הניצחון הזה 3-1 על הפועל חדרה, וחדרה שהייתה מושלמת בעונה שעברה בשלב הבתים של גביע הטוטו, הפעם זה לא התחיל לטוב מהבחינה הזאת,